ערב טוב לכולם, ותודה יוסי, תודה לך על הדברים המרתקים, השר ניסים, השר לשעבר ניסים. אני באמת מחזיר אתכם לימי האימפריה הרוסית וימי הלסינגפורס, ועוד קודם לכן, בניסיון באמת לדבר גם על ז'בוטינסקי בערב הזה. הוועידה הכלל ארצית של ציוני רוסיה, שזכתה לימים לכינוי ועידת הלסינגפורס, התכנסה בדצמבר 1906. הכינוס נערך באיחור רב כתוצאה מהקושי לקבל אישור לוועידה מקיפה שכזו, והעיכוב העניק זמן ממושך להכנות ולגיבוש התוכנית שתאושר בוועידה. לז'בוטינסקי, שחגג 26 שנים, שבועות ספורים קודם לוועידה, היה תפקיד מפתח הן במהלכה והן בהכנות אליה, תפקיד שחרג ממעמדו בשלב הזה בציונות הרוסית. הוא לא היה ממנהיגי הציונים ברוסיה, אלא נמנה עם השכבה הנמרצת של הפעילים הצעירים שביקשו להציע לה כיוון פעולה חדש. העובדה שמנהיג ציוני רוסיה מנחם אוסישקין בחר שלא לקחת חלק בוועידה, כיוון שהוא הסתייג מהקו המתוכנן שלה, הקו של עבודת ההווה בו התמקד בהרצאתי, והעובדה שאברהם אידלסון, עורך הביטאונים הציונים החשובים ברוסיה, נעדר אף הוא, כיוון שחשש להפר צו שהגביל את יציאתו מעיר מגוריו, הן אלה שהעניקו לז'בוטינסקי מקום מרכזי בהתוויית תוכנית הלסינגפורס, עד כדי כך שבסיפור ימי, כמו שיוסי באמת ציטט, הרשה לעצמו לכתוב, מצפוני מכריחני כאן להניח וידוי נועז וחצוף. במעמקי ליבי, הנני חושב את עצמי לאורך התוכנית ההלסינגפורסית. רק לקראת סוף דבריי, אומר משהו נוסף על הלסינגפורס. עיקר דבריי יוקדשו להצגת התפיסה הזו של עבודת ההווה, שעמדה ביסוד השקפת העולם הציונית המוקדמת של ז'בוטינסקי, ועיצבה את תוכנית הלסינגפורס, אך נדחקה או נשכחה לימים. דמות ז'בוטינסקי המאוחר, האקטיביסטי מדיני, מקים הגדוד העברי, מייסד ביתר ומנהיג המפלגה הרוויזיוניסטית, אימה במידה רבה את דמותו של ז'בוטינסקי המוקדם. ואין מדובר כאן בשתי דמויות שונות של ז'בוטינסקי. נראה כי דווקא הבנת הדרך בה עיצבו השקפותיו המוקדמות של ז'בוטינסקי את פעילותו המאוחרת, היא האתגר של השלב ההיסטוריוגרפי שבו אנחנו מצויים כיום. מכל מקום, ז'בוטינסקי המוקדם, כפי שהרי בדקות הקרובות, היה קרוב לזרם של הציונות התרבותית, כלומר למי שתופס את התנועה הציונית בראש ובראשונה כתהליך של בינוי האומה היהודית. חשוב לשים לב שכאשר אנחנו מדברים על הדרך להלסינגפורס שנת 1906, אלה הימים בהם העלייה השנייה נמצאה בעיצומה, כלומר ימים בהם אלפי יהודים צעירים הגיעו למסקנה שיש לעזוב את תחום המושב, לעלות לארץ ישראל ולבנות בה את עתיד העם היהודי. עבור צעירים אלה שהושפעו בין היתר ממשבר אוגנדה וממות הרצל, התגלמה הציונות בפעולה מעשית אישית של עלייה לארץ. כך לדוגמה, שבועות ספורים לפני כינוס הוועידה עלה לארץ דוד גרין הצעיר. אין לנו כל עדות שז'בוטינסקי חשב לעשות מעשה שכזה. למעשה הוא ביקר לראשונה בארץ שנתיים מאוחר יותר ב-1908 וחזר לרוסיה לאחר זמן קצר. כדי להמחיש את הדרך בה תפס ז'בוטינסקי את מהות הציונות, שהייתה שונה בתכלית מזו של חלוצי העלייה השנייה, אני מבקש לחזור לרגע הקשה הזה מבחינה ציונית של מות הרצל. ז'בוטינסקי כתב שיר ושני מאמרים בעקבות מותו של הרצל, שלושתם דרך אגב מובאים בכרך המאמרים מצב האומה א', שיצא לאור ממש בשבועות הקרובים, מאמרי ז'בוטינסקי במהדורה המדעית. הלקח של ז'בוטינסקי ממות הרצל עולה באופן ברור מהמאמר בשבטי על הקרקע. ז'בוטינסקי הסביר במאמר את השפעת הרצל על הצעירים היהודים ברוסיה, ותחילה תיאר את מצבם קודם להופעת הציונות. אני מצטט: ישבנו אז ליד ביב השופכין, בפאת דרך המלך של החיים. לפנינו עברה בדרך תהלוכה נהדרת של עמים אל עתידם ההיסטורי, ואילו אנו ישבנו בצד ביד פשוטה כקבצנים. נמשכנו באופן לא ברור אל דרך המלך, כדי ללכת בה כמו אחרים, ולא לבקש את עושרנו, אלא ליצור אותו בכוחות עצמנו. סוף ציטוט. כלומר, הצעירים היהודים התבוננו בכאב על צמיחת הלאומיות בחברות שמסביבם. אבל כאן הופיע הרצל, כפי שמנסח זאת ז'בוטינסקי, ואז בא הוא,
נענה לשאיפתה הלא ברורה של נפשנו ואמר לנו, עשו בעצמכם את ההיסטוריה שלכם, צאו אל הזירה כדי שמנת חלקכם תהיה מעטה מעשה ידכם. כלומר, הציונות פירושה על פי הרצל, כניסה אל ההיסטוריה, פעולה יהודית עצמאית, וז'בוטינסקי ממשיך ומתאר את החוויה האישית שלו ושל חבריו. מעולם לא נשמע הד דומה כל כך לכל ציפיותינו. הפכנו לבני אדם אחרים. התעוררנו לתחייה מן המגע עם הקרקע שהוא, הרצל, הניח תחת רגלינו. שימו לב שהקרקע שהניח הרצל תחת רגלי הצעירים היהודים לא הייתה הארץ או העלייה לארץ, אלא עצם הרעיון הלאומי, עצם ההבנה שהיהודים הם עם והם צריכים לבנות עצמם כאומה ולהתנהג כבניה. וז'בוטינסקי מסביר זאת מנקודת מבטו האישית, כמי שזמן קצר קודם רק הפך להיות ציוני. לפני שנים מספר הרגשתי בכל מאודי את הקרקע הזאת תחתיי, ורק מאותו רגע ואילך הבינותי מה פירוש הדבר לחיות ולנשום. אילו הייתי מתעורר מחר ומגלה פתאום שכל זה היה חלום, שאני אינני כקודם, ושבהקיץ קרקע זו אינה תחת רגליי ואף לא תוכל להיות, הייתי שולח יד בנפשי. כל מי ששאף אי פעם אל קרבו את אוויר הפסגות לא יוכל לחזור אל המקום הקודם ולשבת לצד ביב השופכין. אם כך, על רקע מה שחולל הרצל, כיצד ניתן להתמודד עם האבל על מותו כה מוקדם ועם החשש שאחרי מות המנהיג הציוני תאבד התנופה של בניין האומה? הנה מה שמציע ז'בוטינסקי באותו מאמר מ-1904 בשבטי על הקרקע. כך הוא כותב: נוכל להפיג את יגוננו רק בעזרת אמצעי אחד, המילה הישנה נושנה עבודה. האם אתם מחפשים משמעות לחייכם? האם אתם רוצים שמחה או ישועה? הפתרון הוא עבודה. בתקופתנו אין מענה אחר ואף לא סיסמה אחרת. הפכו את השאלה האם עבדת לאבן הבוחן של אמונתכם. שאלו כל אחד מידידיכם ומאהוביכם את השאלה הזאת, ואם ישיבו בשלילה, סלקו אותם על פניכם ללא רחמים. טוב, הטון מעט נחרץ ופסקני, אבל לענייננו, אני מבקש להפנות את תשומת הלב לכך שמילת המפתח מבחינת ז'בוטינסקי היא עבודה. על רקע ימי הקטנות של התנועה הציונית שאיבדה את תנופתה לאחר מותו של הרצל, ז'בוטינסקי העריך כי יש להציע לפעילים הציוניים קר פעולה שיאפשר להם להביא לידי ביטוי את דבקותם בציונות. ודוק, אין מדובר בפעילות דיפלומטית או בעלייה לארץ והקמת יישובים בה, אלא בעבודה תרבותית, עבודת ההווה. וחשוב לשים לב להיפוך שקיים כאן. הדרך שז'בוטינסקי מקדם איננה עולה בקנה אחד עם השיטה ההרצליאנית הקלאסית. במאמר ההספד שציטטתי קודם, הוא מציע כתגובה מיידית למות הרצל להקים רשת של בתי ספר עבריים שינציחו את שמו. כלומר, ז'בוטינסקי רואה בחינוך מכשיר מרכזי לביסוס הציונות. לא הדיפלומטיה, אותה יעלה ז'בוטינסקי על נס בין שתי מלחמות עולם, כאשר יציג עצמו כיורש הציונות ההרצליאנית, לא ציונות מעשית כמו זו של צעירים כמותו בגילו שבחרו לעלות במסגרת העלייה השנייה. ז'בוטינסקי מפנה את עיקר מאמציו לכיוון של עבודה תרבותית, מאמץ לקדם תהליכים של בינוי האומה היהודית, כלומר הפיכה של החברה היהודית ברוסיה, שהיא מגוונת בהשקפותיה הדתיות, בנטיות החברתיות שלה, באינטרסים הכלכליים שלה, ברמת האינטגרציה שלה, בפיזור הגיאוגרפי שלה, להפוך את כל אלה לאומה, או במילים אחרות, פוליטיזציה של החברה היהודית. המושג הזה, עבודת ההווה, נטבע כמה שנים קודם לכן, על ידי אנשי הפרקציה הדמוקרטית, שהיו כידוע אופוזיציה מובהקת להרצל. העובדה שז'בוטינסקי בחר לאמץ את אחד ממושגי המפתח של הקבוצה הזו, איננה מקרית. ניכרת בשנים האלה השפעה של אחד העם, על הדרך בה ז'בוטינסקי מגבש את השקפתו הציונית, כפי שהוא בעצמו יודע לימים כשכתב כך: אחד העם העמיק את תודעת התנועה הלאומית, שם קץ לאשליה כאילו ניתן פשוט לקחת ולבנות את המדינה היהודית, אם רק יאסף די כסף ויגויסו אנשים וכספים לכך. כלומר, ז'בוטינסקי העריץ את הרצל, אבל קיבל את הביקורת של אחד העם על ניסיונו להעריך שניתן להגשים בבת אחת על ידי פעולה דרמטית את הרעיון הציוני. במקום אחר ז'בוטינסקי כתב כך: זכותו המיוחדת של אחד העם היא בכך שלימד כל יחיד יהודי בגולה
להתחיל בבניית הציונות בנשמתו שלו, שלו עצמו. הציונות איננה מעשה המתרחש אי שם בירקתי תבל. הציונות היא קודם כל מהפכה באורח החיים הפרטי שלך, הן הרוחני והן החיצוני. עם רצונך בציון, עליך לשנות את עצמך מכף רגל ועד ראש. היה יהודי בחסד עליון, בבית וברחוב. ומי שמכיר את תולדותיו של ז'בוטינסקי יודע שבשנים האלה בדיוק, שנות ה-20 לחייו, הוא בעצמו עושה תהליך מאוד מאוד משמעותי, שהאיש הזה שצמח בתוך תרבות וחברה רוסית מאוד מאוד משמעותית, וזאת הייתה שפתו ושפת תרבותו, למד את השפה העברית והפליא את שומעיו בכך שהוא התקרב לתרבות היהודית שהוא לא צמח בתוכה. כלומר, בעקבות אחד העם, ז'בוטינסקי רואה בצרת היהדות, אותה הוא מפרש כהדר הלאומיות וחולשת מאפייניה בקרב המוני היהודים, כמצוקה המרכזית עם מה הציונות צריכה להתמודד. המודרניזציה של החברה היהודית והפוליטיזציה שלה היו תנאי הכרחי לדעתו להצלחתם של היהודים למצוא את מקומם, להשתלבותם בסדר המודרני. התמורה הזו שז'בוטינסקי ואחרים הציעו אינה תלושה מהאתגר הרב שניצב בפני הציונות סביב המהפכה הציונית הראשונה, שאי אפשר להבין את הלסינגפורס בלי להתעכב עליה ולו לרגע. התסיסה המהפכנית שפקדה את האימפריה הרוסית סביב 1905 נתפסה על ידי בני התקופה כאירוע הרי גורל. הנה עוד רגע יתפרק המשטר הצארי, או למצער ייאלץ להיכנע לדרישות ההמונים, המוחים, המפגינים, ולערוך דמוקרטיזציה משמעותית של הממלכה הרוסית. המהפכה סחפה את הדור הצעיר ברוסיה כולה, ובתוכו גם את הצעירים היהודיים. אלה נהו לעבר כיוונים מנוגדים לציונות. התנועות הסוציאליסטיות, הליברליזם המתבולל, ובעיקר לעבר הבונד. אם בשנת 1903 נרשם סי במספר החברים בהסתדרות ציוני רוסיה ובמספר סניפיה, הרי שבעיצומה של המהפכה התברר כי הציונות איבדה את התנופה שלה. כיוון שאם הציונות פירושה פתרון עתידי ומרחיק לכת למציאות היהודית, הרי שאיננה יכולה להיות רלוונטית לכאן ולעכשיו של המציאות היהודית ברוסיה. גם הציונות המדינית שהבטיחה צ'רטר, שכבר בשנים האחרונות לחייו של הרצל התברר כי הוא עדיין בבחינת משאלת לב לטווח הארוך, וגם הציונות המעשית שהציעה למספר מצומצם של יהודים להגר לארץ ישראל העותמנית ולהפוך בה למיעוט קטן למשך שנים ארוכות, לא הבטיחו משהו רלוונטי לחיים של המוני היהודים. התסיסה המהפכנית, האופטימיות שסחפה את הרחוב הרוסי והיהודי בתוכו, מה שנדמה כהבטחה לתיקון החברה ברוח ליברלית או סוציאליסטית, הטילו אם כן צל על הציונות הקלאסית שנתפסה כמהלך איטי וממושך מדי ולכן בעל רלוונטיות מועטה וכוח משיכה מוגבל. על הרקע הזה התחזקה התפיסה של עבודת ההווה שחתרה להציע לתנועה הציונית ברוסיה תנופה מחודשת ואפיק פעולה מעשי. כעבור מספר שנים כתב אחד מהפעילים הציונים לז'בוטינסקי מכתב, ובו דרישה מהמנהיגות הציונית, תנו לנו מעשה גבורה לכל יום. כלומר, הציעו לנו לתומכי הציונות דרך פעולה שתאפשר לקדם את התנועה הציונית בשגרת חיינו. ז'בוטינסקי השיב כך, אם להבין מעשה גבורה כפעולה קולנית ומזהירה, עם מוזיקה ותופים, אז כמובן כאלה לא קורים כל יום. אבל אם להבין את המילה גבורה כמו שצריך, כהחזקת מעמד, כמעמד של, של כוח רצון, כהתגברות מתמדת על המכשולים, ובה ועת כיצירה ללא הפסק, אז ברור כי התשובה היחידה היכולה להתקבל, שימו לב, על ידי העבודה התרבותית על עצמנו. ואכן הפעולה המרכזית שז'בוטינסקי נטל על עצמו בשנים האלה, חתרה לטיפוח התרבות הלאומית, החינוך והשפה העברית. הוא ניהל בשנים האלה מסע הסברה ושכנוע בדבר חשיבותו של החינוך העברי, פרסם מאמרים בנושא בעיתונות הרוסית והעברית, נע ונד ברחבי תחום המושב ומחוצה לו, התפלמס עם חסידי זרמים אחרים בקרב יהודי רוסיה, כינס אספות ונשא נאומים, ובמרכזם ענייני חינוך ותרבות. בד בבד ניסה ליזום ולקדם מוסדות תרבותיים שונים, עבריים ציוניים באותן שנים, עיתונים והוצאות ספרים. המסרים שביטא ז'בוטינסקי בהרצאותיו הסוחפות ומעוררות הסקרנות והתהודה היו מסרים לאומיים חיוביים. הצורך לטפח את השפה העברית,
החינוך העברי והתרבות העברית, ולהפוך את היהודים מעדה דתית מפוררת לעם פוליטי בעל תודעה. ז'בוטינסקי כתב לא מעט בשנים האלה על הקושי לבנות זהות יהודית בריאה בקרב היהודים. הוא גם הבין שהמערכת התרבותית צריכה להתמקד לא בדור שעבר רוסיפיקציה, ובמידה רבה הפנים את מערכת המושגים החיצונית על אודות החברה והתרבות היהודית, אלא בקרב ילדיהם. כך כתב: יצירת תרבותנו הלאומית והמלחמה בעד ההגמוניה שלה בנפש היהודי, הרי זו מחובתם של אותם אשר לא זכו כבר, לא יזכו כבר לשתות ממעייניה. יבנה אפוא בשביל בנו, יתווה קו חיים לבאים המאושרים ממנו, והעיקר יתוודה קבל עם שדרכו הייתה לא נכונה. יעמוד על פתח אותה המלכודת שהוא עצמו נלכד לתוכה, יעמוד על פתחה וישמור שאחרים לא יבואו בה. ז'בוטינסקי הבין כי יש לזנוח את השלב הילדותי והאוטופי יומרני של הציונות, ולחפש אחר דרך פעולה אבולוציונית, כלומר מציאותית, יומיומית ושגרתית, שתבנה את התשתיות לקראת ההתפתחות העתידית. הוא כתב: כל תנועה עממית ברגע של משבר עוברת מתפיסה של קטסטרופה ואוטופיה לתפיסה של אבולוציה. במקום התיאור התמים של ימי הציונות הראשונים, שהתחייה הלאומית ממלכתית של העם היהודי יכולה כביכול להיות הוצאה של קפיצה אחת, התגבשה שיטה מסודרת של התלכדות הדרגתית והתפתחות הכוחות הלאומיים. תפיסת העולם של ז'בוטינסקי שהתפתחה בשנים האלה הייתה של ציונות מקבילה, כפולת פעולה. הוא היה משוכנע שמרכז טריטוריאלי ריבוני בארץ ישראל הוא תנאי הכרחי לבינוי האומה, ובלעדיו לא תהיה תוחלת לחיים הלאומיים היהודיים. אולם בד בבד האמין שהיהודים נדרשים להמשיך להשתלב במרחב האירופי בתוכו הם חיים, להיאבק כאומה יהודית הנמצאת במזרח אירופה על זכויותיהם הלאומיות, ולהשיג תנאים פוליטיים שיסייעו לתהליכי בינוי האומה היהודית. ז'בוטינסקי בעצם מדבר על תוכנית שלבים ציונית, על התנועה הציונית להפוך לגורם המרכזי בפוליטיקה היהודית בגולה, כדי לסייע ליהודים להתגבש כאומה שם, בעיקר במזרח אירופה כאמור. כתוצאה מהפיכתם לאומה, יגבירו היהודים את סיכוייהם להשיג לעצמם מרכז טריטוריאלי בארץ ישראל. בשלב ההכנות לוועידת הלסינגפורס, כשז'בוטינסקי הבין שהיא נדחית שוב ושוב, הוא פרסם מאמר פרוגרמטי ארוך, בו הוא ניסח את התפיסה החדשה שלדעתו על הציונות הרוסית לאמץ. המאמר שנקרא המשימות שלנו, מובא לראשונה בעברית בכרך השני של סדרת מצב האומה בית של כרך המאמרים, שיצא אני מקווה לאור בעוד מספר חודשים. שם הוא כותב: התודעה שלנו מצרפת וקושרת בדרך טבעית את האקסודוס, היציאה מן הגולה, עם העבודה היצרנית בגולה, למבנה רעיוני מאוחד. נותר לנו רק לנסח את הקשר הזה. ז'בוטינסקי דבק בתפיסה דטרמיניסטית, שמשמעה כי התנאים האובייקטיביים שאין לשנות אותם, עתידים לדחוק את היהודים מהגולה. ומכאן, ואני מצטט, כל ניסיון להתנגד לנטייה הזאת, כלומר להרבות את הקשרים שלנו לגולה, או לחזקם, להקות שורש באדמה הזאת, הוא ניסיון שלא יספרי ונידון לכישלון. הציונות איננה רואה דרך לפתור את הבעיה היהודית בגולה, אך בה בעת, אין הציונות צריכה לשחרר עצמה מתהליכי הבינוי הלאומיים של היהודים באירופה, ולהפקיר את הפוליטיקה היהודית לזרמים המתחרים, כיוון שבה תלויה הגשמת הציונות. כך הוא אומר, אם לא ניצור תנאים כאלה כאן, בגלות לא נצא ממנה. וכאן חשוב להדגיש שעבודת ההווה איננה רק מכשיר זמני, אלא חלק מהעבודה הציונית הקבועה גם לעתיד. הנחת העבודה של ז'בוטינסקי ולמעשה של מרבית ההוגים הציוניים הייתה שהחיים היהודיים האינטנסיביים יימשכו באירופה גם לאחר השגת מדינת היהודים. כך הסביר זאת ז'בוטינסקי במאמר רטרוספקטיבי שהקדיש ב-1912 לוועידת הלסינגפורס. כך הוא כותב: אפילו אם יתממש האידיאל ההיסטורי, הקמת מדינה, יישארו המונים רבים של יהודים יושבים בגלות. לא מחולשתו של עם ישראל אין בדבר אלא מכוחו. כלומר, הפיזור היהודי לא ייעלם גם לאחר הגשמת הציונות המלאה, ואין לדעת כמה יהודים יעלו לארץ ישראל בעת השגת היעד הסופי
של תוכנית השלבים הציונית. והוא ממשיך וכותב, מגוחך יהיה לנחש איזה חלק מעם ישראל תאסוף לתוכה ותחיל בתחומיה אותה מדינה, אם יהיה זה שליש או חצי או שלושה רבעים. לכן, לצד המטרופולין הלאומי בארץ ישראל, יוותרו ליהודים מושבות עצומות בעולם כולו, כלשונו. מרכזים חיוניים של חיים לאומיים שעל טיפוחם מצווים הציונים לעבוד. ברור שהתפיסה הזו משיקה לתפיסות האוטונומיסטיות שרווחו לצד הציונות באותה תקופה. ומכאן להלסינגפורס. מעמדו של ז'בוטינסקי כרוח החיה מאחורי הוועידה נבע גם מהחדשנות הרעיונית שהיה נחוש לקדם. מתפיסתו שלצד יישוב ארץ ישראל על יהודי רוסיה להשתתף באופן פעיל בפוליטיקה הרוסית ולתרום לעיצוב דמותה של האימפריה הצארית. ומהכרתו כי הציונות הרוסית נדרשת להפוך לראש החץ המוביל את הצטרפות היהודים לתנועה המהפכנית כחטיבה נפרדת בעלת דרישות ואינטרסים ייחודיים. הרעיון הזה היה מהלך מנוגד למסורת הציונית ולאידיאולוגיה שלה, ומבקרים חריפים קמו נגדו. אולם מבחינת ז'בוטינסקי, ההכרה בעם היהודי כישות בעלת זכויות לאומיות הייתה נדבך משלים לעבודת ההווה התרבותית. היה כאן ניסיון לחזק את האורגניזם הלאומי, את העם היהודי כיחידה פוליטית, את הפריחת היהודים לסובייקט פעיל בתוך החברה האימפריאלית הרוסית, כאבן דרך לקראת הגדרה עצמית יהודית. באופן מעשי, ז'בוטינסקי ביקש לנצל את החירויות שהונקו ברוסיה בהלסינגפורס ובתקופה שקדמה לה כדי לקדם הקמתם של שני מוסדות יהודיים לאומיים. המוסד הראשון היה האספה הלאומית היהודית, כינוס ועידה של כלל יהודי האימפריה הרוסית. מוסד זה היה אמור לבטא את הזיקה היסודית של היהודים במחוזות השונים של המדינה הצארית אל בני עמם וליצור מסגרת ממשית לליבון הדעות ולגיבוש קווי פעולה מוסכמים של כלל יהודי רוסיה. המוסד השני שז'בוטינסקי קיווה לייסד בשנים 1906 ו-1907 לבריאות היה סיעה יהודית בדומה הרוסית. הוא לא ביקש למנוע מהיהודים להתמודד במסגרת המפלגות הכלל רוסיות, אלא חתר להפוך את כלל הנציגים היהודים שיבחרו לפרלמנט הרוסי החדש מהמפלגות השונות ללובי יהודי מאורגן ומחויב לצורכיהם של יהודי רוסיה ולמטרותיהם. סיעה שתפעל בתאום מלא ובאופן קולקטיבי בכל הנושאים הקשורים לשוויון אזרחי ליהודים ולשוויון מלא לעם ישראל ברוסיה. התמודדותו של ז'בוטינסקי על מושב בדומה שלוש פעמים הוא ניסה לעשות את זה, בשנים 1907-1912 כציוני, סימלה את מגמת ההשתלבות בחברה הרוסית, גם אם היא לא עלתה יפה, הוא לא נבחר. אם לסכם, ציונותו המוקדמת של ז'בוטינסקי חתרה לבינוי אומה, לפוליטיזציה של החברה היהודית בשתי דרכים מרכזיות. עבודה תרבותית המכוונת לגיבוש זהות יהודית לאומית וכינון אוטונומיה יהודית ממוסדת למיליוני היהודים באימפריה הרוסית. ועידת הלסינגפורס נועדה להיות נקודת ציון משמעותית בדרך להגשמת התפיסה הזו. ז'בוטינסקי היה משוכנע שעצם הדמוקרטיזציה של האימפריה הרוסית לא תפתור את שאלת היהודים, ואף הניח כי גילויים אנטי-יהודיים יגברו במסגרתה. מאידך הוא העריך כי החופש שיינתן לפעולה ציונית ומימוש זכויות המיעוט עתיד להעניק סביבה נוחה כלשונו לקידום הפוליטיקה הלאומית היהודית בצורותיה המובהקות ביותר. הוא לא היה עיוור למורכבות הדרך שהציע, למתח שהתגלם בה. לימים כתב, השלטת סדר בגולה כפרי שלילת הגולה היא כמובן פרדוקס, ואת יישוב הפרדוקס ראה בדיאלקטיקה של בניין האומה מתוך שמירה על, שוב אני מצטט, פרספקטיבה נכונה של טוב ורע בתוך התוהו ובוהו של סתירות ופרדוקסים שבו מתפתל השביל היהודי. השביל המתפתל הזה הביא תוך זמן קצר לצמצום משמעותי בסיכויי ההגשמה של התקוות שנזרעו בהלסינגפורס, בעקבות הריאקציה שהרימה את ראשה ברוסיה זמן קצר לאחר סיום הוועידה. שנה מאוחר יותר, בהרצאתו בפני הצירים הרוסים שהגיעו לקונגרס הציוני השמיני, 1907, ביקש ז'בוטינסקי להסביר לחבריו את אי התממשות התוכנית שהגה, כתוצאה של הריאקציה ברוסיה שהצליחה לדכא את התסיסה המהפכנית.
כך אמר, לא משום ירידה פנימית רפו הידיים עתה, אלא משום הקטסטרופה החיצונית. לעינינו התחוללה תאונת הרכבת של ההיסטוריה הרוסית, ובתוך המפולת נלכדו גם רגלינו. לרגע רק נצנצו נגד עינינו אופקים נרחבים של פעולה לאומית, ושוב נעלמו באפלה. הספקנו להתכונן לקראת תנופה גדולה, פיתחנו תיאבון פוליטי רב, והנה לפנינו קיר אטום של הריאקציה הרוסית. את השדה הנרחב של פעולה בקרב היהודים סתם בפנינו כוח גס מבחוץ. קשה לשער שבשנים הקרובות תתקיים מלחמה עבור מלוא הזכויות, וכי יקומו מוסדות נבחרים עבריים שלא באשמתנו, שב המצב, מצב של בין הזמנים. על רקע כישלון המאמץ להשיג מוסדות אוטונומיים, שב ז'בוטינסקי בשנים הבאות והתמקד בעבודת ההווה התרבותית, עד שהגיעה מלחמת העולם הראשונה וטרפה את קלפי ההיסטוריה. אז צמח ז'בוטינסקי המאוחר, ובהזדמנות אחרת יש מקום לדון בשאלה כיצד התגלגלו התפיסות שתיארתי כאן לתוך התנועה הרוויזיוניסטית שהקים שנים מאוחר יותר. תודה רבה. תודה רבה לדוקטור אמיר גולדשטיין על הרצאתו המאלפת, ובכלל תודה על כל המחקרים והמחקר שאתה עושה, מפרים את המחשבה ואת הידע. רבותיי, לסיום, אצטט מסיפור ימי של ז'בוטינסקי מהפרק על אלסינגפורס. ז'בוטינסקי כותב, אני מצטט, מצפוני מכריחני כאן להניח וידוי נועז וחצוף. במעמקי ליבי אני חושב את עצמי לאורך התוכנית האלסינגפורסית. ואז הוא מציין עוד שמות אנשים שיחד עמו גיבשו את פרטיה, ואז הוא אומר, ואני מצטט, הוא מדבר, מהי אומנות הפוליטיקה? אומנות הפוליטיקה, הוא כותב, דינה כדין אומנות האדריכל. כמו למשל בבניין האוניברסיטה שראיתי בעיר אחת מערי ארצות הברית, מגדל בעל 50 קומה, כך הוא כותב, 50 קומה. יפה כחלום צפרירים, כאשד ימים המתגבר מתאום רבה ועד דרום ערקיה, ובכל העיר לא... בעברית? בעברית שלו. ובכל העיר לא מצאתי אדם שיזכור את שם בונהו. אפילו המלצר בבית האוכל, בחור שאין דבר שנעלם ממנו, לא ידע את שם אדריכל. ובחוכמתו עמוקה אמר לי, אין זה חשוב אדוני, אדריכל עשה את השרטוט. באו ותקנו. באו קבלנים וקלקלו. באו הטיפשים שבמועצת העירייה והחריבו כל מה שאפשר להחריב. אבל המסקנה עומדת וזה העיקר. מי בנה? אמריקה בנתה. דברי ז'בוטינסקי מלפני 110 שנה, בעת שהוא בנה את תוכנית האוטונומיה, כמו רעיונות מופלאים אחרים שנותנים לנו השראה עד היום. אז היום התעסקנו ברעיון מלפני 110 שנה, הגענו לגלגוליו מלפני 30 שנה בערך, ובזה מסתיים ערב העיון הנוסף שלנו. אני מודה לשר לשעבר, עורך הדין משה ניסים, לדוקטור אמיר גולדשטיין, כמובן לפרופסור נאור, ולשגרירה שעזבה כי היא עדיין לא יודעת עברית. שתהיה ערב טוב ובשורות טובות. תודה רבה.